אנחנו עכשיו בירושלים, זו השגרירות. מה התחושה פה בשגרירות? נהדר, הכל יפה, נחמד, נראה לי נקים, תודה. מה ההבדל בין תל אביב לירושלים? אין כמו תל אביב בעולם. האם את מרוצה מהעובדה שהשגרירות עברה לירושלים? למה לומר? מה איתנו, התל אביבים שרוצים שגרירות פה? גם לשם, איתו. זאת אומרת, כולם... אתה רוצה משהו, תלך לשם. הרבה זמן יהיה לנו לדון על זה. ראש הממשלה מעריך שהשגרירות האמריקאית תעבור לירושלים בתוך שנה. הוא גם מעריך שטראמפ יבטל את הסכם הגרעין. הוא גם חשף שישראל סיכלה 30 פיגועים בעולם. עכשיו לגבי פיגועים, אני לא יודע מה אתם מבינים, אבל כאילו, אנשי הביטחון. אז נעשה הימורים על השגרירות. אני חושב שזו התבטאות ראשונה של ראש הממשלה בצורה כזאת על השגרירות. אבל ביטחון גם לדעתי מההכרזה של טראמפ. כן, אבו מאזן הוא לא הוסיף, נגיד, מבחינת הגישה שלו. מילת הסלנג האהובה. אבל פה, תשמע, אני מתוסכלת, אני יודעת שזה נושא קצת ישן, בגלל שזה היה החלק המינורי ביותר בנאום שלו. ואז הביא תשומת לב ואמרתי, אוקיי, אז אנשים ישימו לב לכל התיאוריות ההיסטוריות המטורללות שהוא נתן כאן. אבל אנשים נורא נתקעו על זה וגם לא שמו לב לדברים היותר חמורים שהוא אמר. טראמפ הוא מאמץ מודל שיריב ואני רבים עליו כבר שנתיים לדעתי ברדיו, שהפלסטינים, השיטה הקודמת לא עבדה, וטראמפ מציע שיטה אחרת. אתם ככל שתמהמהו להתקדם, יהיה לכם יותר מה להפסיד. זה כמו בים, מישהו כתב את זה, אני הולך. נכון, כן. אחרי שהוא הולך, חזרתי. מה יש על הפלסטינים? כרגיל. תודה שלך עובד עליהם, תודה. זה לא עובד, מחכים. בסוף מגיע קופיקס, ובאמת לא היינו צריכים לקנות ב-12 שקלים, ארטיק ב-5 שקלים. אבל יש לי... אתה אומר שאתה יקום פה הפרטה של השלום. אולי, לא יודע. תעבוד על זה. יש לי, בעניין שאני מתגורר, יש שלט גדול מיום שהגעתי אליו, פה יש פרויקט תמה. ועוד מעט יהיה דירה וחניון והכל. אני שואל מה יקרה קודם, השגרירות או התמה? יש לי תחושה שהתמה, ואני בכלל לא בטוח שהנבואות פה של נתניהו צודקות, בטח לא לגבי הסכם הגרעין. אפשר לפנות אצלך את השגרירות, הבעיה שאתה לא גם בירושלים, פלייזמן. כן, אלף משמח, גם כבר נזכר אדריכל, והשירותים הקונסולריים במלון דיפלומט עומדים לצאת משם בקרוב כבר, ככה שאנחנו גם רואים צעדים מעשיים בכל הסיפור הזה, זה הולך לקרות את הדבר הזה. הסכם הגרעין. תשמע, עד עכשיו כל האמירות של טראמפ והאמירות של נתניהו בנושאים האלה המדיניים קרו. לא יודע מה יהיה עכשיו, אבל לי נראה שזה יקרה. מעבר לזה, ככל שהפלסטינים יהיו יותר לבד, יבינו שהם לא ירוויחו שום דבר מהעקשנות שלהם, יש יותר סיכוי להגיע איתם לאיזשהם מסכימים. אני מסכים איתו ואני גם רואה, תשים לב, יריב. כן. הפלסטינים, ואולי דנה תסביר לנו, לא יוצאים בהמוניהם, לא יוצאים בהמוניהם להפגנות. הנאום של אבו מאזן לא יצר אצלהם איזו תסיסה. יכול להיות שהם מבינים מה שאתה יודע, אולי מה שלא הולך בכוח, הולך בשכל. אבל אני זוכר שמהרגע שטראמפ נתן את נאום ירושלים, הגזרה בדרום התחממה, הגזרה בגדה התחממה, אתם רוצים שזה יתחמם יותר? זה יוכיח איזה נקודה? לא. המצב לא טוב. אני לא ממש יוצאים מהרחובות בשבילו, יריב. מה יהיה? כי הם רואים שזה לא אפשרטיבי, מה? פשוט טוב להם. טוב, לא, פחות טוב. מי שטוב לו, לא יצא לרחוב. אז מה, אז אנחנו באידיליה, אני לא רוצה להרוס לכם את החגיגה, אבל אנחנו נמצאים במאבק יומיומי מול הפלסטינים. הכל טוב עם הפלסטינים. אז למה עצרתם את המימי, אם הכל בסדר? כי נתנה סתירה לקפיים בצהר. עכשיו אני לא יכול להגיד מה היה צריך לעשות בזמן אמת, כי זה לא... זה כאילו מה העצבים. אני לא בטוח שזה הכי, אתה יודע, אבל היא נתנה סתירה והיא נעצרה. כמה נערי גבעות נתנו סתירות, אבל אני לא מגיע עליה. לא, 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 לא,